היי, אתם יודעים, לכל רעיית יש חיים משל עצמו. במידה ונתקלתם באיזושהי בעיה, אתם יודעים, אנחנו כאן בשבילכם. על מנת לתת מענה יעיל, הקפידו לצלם את המוצר משלוש זוויות שונות. תמונה מרחוק, תמונה מטווח בינוני, ותמונת תקריב. כעת, כתבו כמה מילים אודות הפנייה, וצרפו את שלושת התמונות בלינק המצורף, ונציג מטעמנו יחזור אליכם בהקדם. הכל בסדר, אנחנו כאן.